לא הממשלה תעשה שימוע. העם יעשה שימוע לממשלה. ממשלת קנה רצוץ. שמה קצוץ על העם. אפילו לא משענת קנה רצוץ. ממשלה רעילה, ממשלה של שקר וגזלה לאורך כל שלטונה. משמידה את ערך המדינה עם D9 כאילו ישראל היא עזה, כאילו אנו בג'בליה. חברינו כולם, נתקומם, נעצור את הרוח הרעה השנה, בשנה הזאת. גדולת כל אחת ואחד מאיתנו, כגודל האחריות שאת, אני ואתה לוקחים עלינו. הבית המשותף שלנו קורס עלינו. מחדלי 7 לאוקטובר נמשכים. הצטרפו אלינו למאבק, ויחד, בשותפות, נציל את הבית. תודה.